שלום חברות וחברים, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-16 לינואר 2016, קודם כל שבת שלום. היום מערך בתלה, צמוד לאורנוס, אנרגיה מאוד קצת רוח בשמיים, יום מאוד וולטילי, למרות שהוא יום שבת, יום שאנחנו צריכים להיזהר בו ממריבות, מחיכוכים, מהתפרצויות, אנשים חסרי סבלנות היום. אז מאוד מאוד לשים לב לזה, יש גם מרובה לפלוטו שיכול עוד מאוד להגביר דרמות ומתחים בתוך מערכות יחסים, קונפליקטים שהם לא באמת נחוצים לנו. לשים לב לזה, יש מרובה למרקורי שמקשה עלינו יחד עם הנסיגה שלו את התקשורת. אבל החל מאחר הצהריים ככה, שעה 4 פחות או יותר, כבר הרבה יותר נוח, יש משולש לוונוס שיכול לעשות דברים הרבה יותר נינוחים, נעימים, רגועים וכיפיים. וגם כן ככה זה ממשיך איתנו עד 11 בלילה, שיש גם אספקט של שישית לסרס. אז באמת להיזהר היום עם הבוקר עד אחר הצהריים ומאחר הצהריים אפשר כבר יותר ליהנות ולקחת את זה ממש ממש באיזי היום עם כל האנרגיות המתוחות האלה בשמיים, לא להיכנס לקונפליקטים שקשורים לבין רגש לבין עשייה, בין זכר לבין נקבה. כל החלקים האלה בתוכנו היום הם קצת מתערבבים ויכולים לעמוד גם קצת במנוגד ולעורר קונפליקט. אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לדברים האלה היום. עוד דבר שרציתי לדבר איתכם עליו, מרס נכנס לאספקט משולש עם כוכב נפטון. מרס קשור לעשייה שלנו, לאנרגיה שלנו, לחלקים היותר זכריים, לצ'קרות היותר תחתונות שלנו, הביצועיסטיות שלנו. נפטון קשור בדיוק להפך, לחלק הכי גבוה, הכי רוחני, הכי לא קשור לזמן ולמרחב שקיים רק. ובעצם שני הכוכבים האלה מתחברים וקוראים לנו לאמץ עשייה שהיא בדרגה אחת יותר רוחנית ויותר גבוהה ממה שהיא הייתה עד עכשיו. בעצם להרים את העיניים שלנו מהטקטי ולהסתכל גבוה גבוה אל מעבר להרים, לראות לאן העשייה שלנו והפעולות שלנו מובילות אותנו ואת העולם, ולאמץ משהו טיפה יותר רוחני, טיפה יותר גבוה, טיפה יותר מעבר לזמן ולמרחב, אל תוך הפעולות והעשייה היומיומיות שלנו. אז תודה שהקשבתם, שתהיה לכם שבת כיפית וטובה, אנחנו נתראה מחר, להתראות.